צדיק וטוב, לא, זה, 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 זה עניין ש... קודם כל, מה השאלה? יכול להיות, מה השאלה? כי אנחנו מצפים שזה לא יאמרים, רגע, אבל כל כך מנסה להיות בסדר, למה רע לו? נכון? התשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. ארץ שזה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. תשובה. אין דבר כזה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. מי שרע לו זה רשע, מי שטוב לו זה צדיק. זה לא שאני חושב. זה פתרנו את השאלה. למה לך להגיד שהוא צדיק ורע לו ולשאול? למה הוא צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? לא, לא, בוא נעשה אחרת, לא, לא. מי שאתה רוצה לדעת, מי שצדיק זה מי שטוב לו, מי שרשע זה מי שרע לו. אני אחדד יותר מזה. אתה רוצה לדעת אם אתה צדיק או רשע, תבדוק כמה טוב לך. זהו. אבל מה העניין? הטוב והרע זה לא בחיצוני. הטוב והרע זה בפנימי. בן אדם יכול לסבול פיזית, אבל טוב לו, כי הוא מקבל את זה. הוא נהנה מזה. אבל בן אדם יכול לדוגמה שיהיה לו טוב, אבל רע לו מבפנים. זאת אומרת, קודם כל, צדיק ורע לו, רשע, צדיק וטוב לו, רשע, צדיק וטוב לו, רשע ורע לו, מדובר, קודם כל מדובר על הפנימי. לא הכוונה שאם אתה רואה מישהו שטוב לו, שנראה שטוב לו הוא צדיק. זה לא קשור, יכול להיות שנראה שטוב לו ורע לו. יכול להיות מישהו אחר שנראה שרע לו וטוב לו. אבל בהנחה שאנחנו מדברים על הפנימי, שזה רק בן אדם עצמו יודע. זאת אומרת, אף אחד לא יכול לדעת מה אחר מרגיש. אין אפשרות. בן אדם, הרבה פעמים אנשים שואלים, איך נראה בן אדם מאושר? אחד השקרים הכי גדולים בעולם זה השקר של הגורואים. אחד השקר של הגורואים. אנשים מחפשים מישהו שנראה בצורה כלשהי. הוא כאילו צריך להיראות רגוע, הוא צריך להיראות כזה כאילו רוחני. כן. אבל למה זה שקר? קודם כל, אם הוא היה מספיק רוחני, אז הוא היה יכול להתעסק בדברים גשמיים. למה הוא מתעסק רק בדברים רוחניים? כי הוא לא מספיק רוחני. מה הבעיה של אנשים רוחניים? שהוא אומר, אני לא רוצה להתעסק בדברים גשמיים, אני רוחני. זאת אומרת, שאתה לא מספיק רוחני, כי אם היית רוחני, היית מוצא צי הרוחניות בגשמיות, אז למה אתה בורח מגשמיות? יש כאלה. יש כאלה, היה נגיד בושר ששמעתי שהוא היה חומרני, מורבב עם... בואו לא נדבר פרסונלי. כן. אני מדבר על הקונספט. אוקיי. בעיקרון, בן אדם לא אמור... עושר זה לא משהו שרואים אותו. כי אתה יכול לכעוס, ולהיות מאושר. בוא ניקח באנלוגיה, אלוהים הוא השלמות לצורך הדיון, אבל אלוהים כועס 24 שעות ביומה. אלוהים כועס, איך אני יודע? הוא כל הזמן משנה את המציאות. השינוי של המציאות היא ביטוי לרצון, שזה חיסרון, היא ביטוי לחוסר סבות רצון, היא ביטוי לחוסר החלטיות. כאילו מה, אתה לא מסוגל להחליט מה אתה רוצה? למה אתה צריך לשנות? תחליט וזהו, לא רואה משנה. למה אתה משנה? תחליט, קבל את ההחלטה וזהו. לא, לא מסוגל לקבל החלטה. כמה משנה? תחליט. זאת אומרת, ואף על פי כן הוא אלוהים, ואף על פי כן זה שלמות. עצם זה שהוא ברא את העולם זה מוכיח שרע לו, אבל אף על פי כן הוא השלמות. אתה רוצה להגיד לי שבן אדם שלא משנה שום דבר זה בן אדם מאוד שלם? קודם כל אין בזה מאוד. או שזה שלם או שזה לא שלם. כאילו שהוא יותר קרוב לשלמות. לא, אני אסביר לך למה לא. כי אם לא משנה לו כלום, זה גם כן לא שלמות. כי הוא נפרד מהכן משנה. אם הוא רק לא משנה לו כלום, אז הוא בבעיה מאוד חמורה. כי זה משנה להם, זה משנה או לא. הרעיון הוא שאושר זה חוויה אישית סובייקטיבית. זה לא משהו שאתה יכול, אין דרך לראות אותו. זה לא משהו שרואים אותו. עכשיו, מה קורה אצל אנשים? הם מחפשים מי נראה שהוא מאושר, מי נראה שהוא לא כועס. וואלה, תראה, תאור, הוא לא כועס. מה זאת אומרת הוא לא כועס? גם הקיר הזה לא כועס. אז לך לקיר שילמד אותך זה. הקיר הוא כל כך רוחני, שאם תשאל אותו שאלה, הוא כל כך חושב שזה טוב, שהוא גם לא יענה לך. כן, אני מכיר גורו כל כך רוחני שהוא כל כך חושב שזה טוב שגם טבעת בו הוא לא יעשה כלום, גם שאל אותו שאלה הוא לא יעשה כלום. מי זה האבן? כלום, לך לגורו. בוא נגיד לדוגמה, בוא נגיד, יש כאן נגיד הגורו שלי רגוע, הוא הולך לבית כברות, שם כולם רגועים, אף אחד לא מתלונן, אף אחד לא מקטר, אף אחד לא, זה לך אליהם, זה נקרא הגורו המת. אבל זה לא העניין. העניין הוא זה להיות בעולם ובכל זאת ליהנות מהדינמיקה. אבל אי אפשר לראות את זה על הבן אדם, כי אם הבן אדם אובססיבי למשהו, כי אם הבן אדם מאוד רוצה משהו, אז יכול להיות שיש לו תסמיני עצבות, או תסמיני כעס, או תסמיני... זה, אבל מה אתה, מה אתה יודע מה קורה בתוכו? כי כלפי חוץ יש את הנפרדות של העולם, אבל בפנימיות יש את האחדות. למרות שיש לנו את השינויים, את הבחירה וכו' וכו', אבל אף על פי כן אין רצון, אין בחירה, הכל בעדר, הכל באחד. ואיך העלינו את הנושא? מה היה לפני כן? העניין שהאושר זה כאילו משהו פנימי, זה לא משהו, זה לא משהו חיצוני. צדיק וטוב לא רשע. כן, צדיק וטוב לא רשע ורע לו. אז קודם כל,
אנשים מנסים לחפש את הצדיק או את הרשע, מנסים לחפש את הצדיק או את הרשע. אבל הצדיק, ואז הם מחפשים, בוא נראה מי טוב לו, בוא נראה מי רע לו. אבל אתה לא יכול לראות, אתה יכול לראות בן אדם שהוא נראה לך שרע לו אפילו בחיצוניות, זאת אומרת הוא כועס והוא עצבני וזה, והוא בכלל צדיק, כי טוב לו מבפנים. זאת אומרת, וגם נראה לך שרע לו, אבל בתוכו הוא מכיל את זה שרע לו, אז הוא צדיק. עכשיו, איך הגענו לסיפור? זה ברור? עכשיו, איך הגענו לעניין של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? מה, עכשיו הבנתי. מה הבנת? כאילו צדיק ורע לו, זאת אומרת שצדיק ורע לו, זאת אומרת, הצדיק יכול להכיל את זה שרע לו. אוקיי, זה גם נכון. והרשע לא מסוגל ליהנות מזה שטוב לו. אבל איך הגענו, לנקודה הזאת? צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, כי רציתי להביא פה איזה נקודה. העניין הוא שהעולם שלנו בנוי בצורה מדויקת להפליא. מה זאת אומרת בצורה מדויקת להפליא? שבן אדם מבצע פשע, נותנים לו עונש. שבן אדם עושה דבר טוב, נותנים לו שכר, נכון? אבל אם אנחנו נשים לב, נגיד אם אתה הולך ועובד, נותנים לך משכורת בסוף החודש. אם תעשה איזה בג, יגלו את זה בסוף בדוח השנתי, ואז יורידו לך את המשכורת, נכון? אבל בעולם שלנו יש פרספקטיבה של זמן. זאת אומרת, השכר והעונש הם לא בו זמנית במקביל לפעולה. נכון? הטוב מגיע אחרי, הרע מגיע אחרי. לעומת זאת, אלוהים ברא את העולם בצורה כל כך מדויקת, לאו דווקא ברא, העולם שלנו קיים בצורה כל כך מדויקת, שבו הכל קורה בזמן אמת. זאת אומרת, אתה מקבל את השכר והעונש בזמן אמת. הצדיק טוב לו בזמן אמת, הרשע רע לו בזמן אמת. זאת אומרת, כאשר אתה עושה דבר רע, בו זמנית רע לך. איך זה הגענו לסיפור הזה? להלכה שיש לך איזשהו מצפון. למה שיהיה לך רע? כל אחד רע לו במשהו. גם לי, כל אחד יש לו מצפון. להיטלר גם היה מצפון. כל אחד יש לו מצפון. ממשהו. אם להיטלר לא היה, להיטלר היה מצפון לדעתך? למה, איך אתה יודע שהיה לו? בוא נניח שלא היה לו. לכאורה, לא היה לו מצפון, הוא הרג כל כך הרבה אנשים. אבל אם לא היה לו מצפון, אז למה בכלל להרוג יהודים? הרי למה אתה הורג יהודים? כי יש לך מצפון שאומר לך, תקשיב, הגרמנים יותר טובים. אבל אם אין לך בכלל מצפון, אז למה אתה חושב שהגרמנים יותר טובים? מה זה מצפון? מצפון זה כאילו משהו בתוכך שאומר לך, תקשיב, זה כאילו איזה מערכת שיקולים, מערכת טוב ורע, מערכת משהו בתוכך שמציקה לך. המצפון של היטלר... את רגשו פרסל. כן. בוא נגיד לדוגמה, נגיד... הוא שנא יהודים, אבל זה בא מתוך מקום מסוים של מצפון. נגיד, אומרים, נגיד פסיכופת, נגיד לדוגמה, אין לו רגשות. זה לא נכון. ברור שאת לא רגשות. יש לו רגשות אחרים משלך. לדוגמה, נגיד עכשיו, האבא זה נגיד שרצח את הילדים שלו. עכשיו, האבא שרצח את הילדים שלו. אז מה אומרים? לא יכול להיות שבן אדם הגיוני רצח את הילדים שלו. והוא, עוד מה קרה, עוד בקטע, שאמרו לו, למה רצחת את הילדים שלך? אז הוא אומר, זה לא אני רצחתי אותם, זה אתה רצחת אותם. לכאורה, בן אדם טיפש, נכון? לא נורמלי. עכשיו, למה הוא נורמלי לגמרי? קודם כל, מה זה נקרא נורמלי ולא נורמלי? זה העניין של הגדרה. מי מחליט לך שהוא לא נורמלי? אולי הוא נורמלי ואתה לא נורמלי. הוא נורמלי לגמרי, אלא משהו מסתכל על החיים אחרת. הוא כל כך אהב את הילדים שלו, ולמה הוא רצח אותם? לא כי הוא שנא אותם, כי הוא אהב אותם. הוא כל כך אהב אותם, עד כדי כך שהוא לא יכול להיות בלעדיהם. בגלל שהוא לא יכול להיות בלעדיהם, לכן הוא רצח אותם. זה לא שהוא לא אהב את הילדים שלו. הוא אהב את הילדים שלו יותר מכל אחד אחר. לדוגמה, אבא שלו אהב את... נגיד שיש זוג. לא, היה צריך ללכת או משהו? כך דוגמה, זוג נשוי. הביאו ילד. התגרשו. שבוע פה, שבוע שם נניח. נגיד, אבא נגיד רואה את הילד בסופי שבוע. עכשיו, האבא הזה אומר, עכשיו, ואז בא אותו רוצח ואמר, אני ארצח את הילד שלי. אומרים, הוא לא נורמלי, הוא לא אוהב את הילד שלו, אבל זה לא נכון. אתה, שאתה לא רוצח את הילד שלך, אתה לא אוהב את הילד שלך. למה? מה, למה זה הפוך בכלל? טוב, לכל דבר יש שני צדדים, אבל למה זה הפוך? כי אם אתה מסוגל לישון בלילה בשקט, כשהילד שלך נמצא אצל גרושתך, אז אתה לא מספיק אוהב את הילד שלך. הוא כל כך אהב את הילד שלו, הוא כל כך אהב את הילדים. אה? זה חולנית. קודם, מה זאת אומרת חולנית? לא, לא, תראה, הוא מבחינתו לא בסדר. כי למה הוא לא בסדר? כי הוא היה אמור, תראה, הוא היה אמור לאהוב את עצמו בשלמות בלי קשר לילדים שלו. ואם אתה אוהב את עצמך בשלמות בלי קשר לילדים שלך, אז ממילא אתה לא צריך לרצוח אותם, כי האושר שלך לא תלוי באיפה הילדים שלך נמצאים. אבל מאחר שהוא לא אוהב את עצמו, וכל משמעות חייו זה מהילדים שלו, וכל משמעות חייו זה מהילדים שלו, אז הוא לא יכל לשאת בתוכו את זה שהילדים שלו לא איתו, ולכן הוא רצח אותם, אבל זה בגלל שהוא אוהב אותם, לא בגלל שהוא לא אוהב אותם.
אתה, עכשיו, אנשים חושבים שהוא פסיכופת, הוא לא פסיכופת. זה שהוא לא מסוגל להסביר את עצמו, זה לא אומר שהוא פסיכופת. זה שלא מבינים אותו, זה לא אומר שהוא פסיכופת. זה אומר שהוא חושב בצורה אחרת. אז איפה העונש שלו? בזה שהוא חושב אחרת?